הוא יגיד לך, אני ערום, אין דבר כזה. זה נכון או לא נכון עובדתית? כן, נכון, עובדתית. אלא מה, שאמרו לך זה לא בסדר מספיק פעמים. אתה מאמין שזה לא בסדר, זה הכל. או שזה יכול להיות שיש התפתחות, כמו הגוף נגיד גדל, או שגם בתודעה של המסוים שמרגיש, מתפתח תחושה מסוימת. מי החליט אבל לא, אבל מה הקשר? מה זאת אומרת מתפתח תחושה מסוימת? יש עניין להסתיר את זה, או אפשר להסתיר. אוקיי, ויש אחר כך מתבגר עוד יותר ומבין שאין עניין. לא, מה שרציתי להגיד, אני לא בטוח שזה תוצאה של חינוך. אתה חושב שיש בזה שכל? אתה חושב שיש בזה אבל שכל כלשהו, היגיון? מה? היגיון בזה שתחשוב שהם יכולים להתלבש. יש בזה היגיון מבית אחר. אם אתה לא אוהב את איך שאתה נראה ואתה חושב שאתה נראה יותר טוב עם בגדים, יש היגיון בלהתלבש. אם היה צריך לפרש את התנ״ך ולמצוא לו איזה פירוש הגיוני, אז היה אפשר לפרש, הם אכלו מעץ הדעת, אוקיי? ותיפקח להן השניהם, וידעו כי ירומים הם. עכשיו, אז מה הם מרומים? כאילו, אז מה? אלא מה? שהם כאילו, בגלל שהם הבדילו בין טוב לרע, אז אמרו שיש להם חיסרון. ואז שיש להם חיסרון, אז הם לקחו לבוש אחר לחפות על הלבוש הראשון שלהם. זאת אומרת, הם כאילו, ידעו כי רומים מהם במובן שהם כאילו חשבו שהם לא מספיק טוב איך שהם, ואז הם צריכים משהו להסתיר את מי שהם. תראה, הסיפור כשעצמו הוא די בעייתי, הסיפור של אדם וחווה, כי בהיגיון, אפילו במקום שאנשים מתלבשים, עדיין אם ישנה אנשים בכדור הארץ בלבד, ממי אתם מפחדים? ואתם בני זוג בכלל. ואין לכם אפילו השוואה למישהו אחר, אז ממי אתם מתביישים? כאילו אתה מתבייש ממנה, אני מתבייש ממך. ממי אתם מתביישים בדיוק? מתביישים ביחס למי, ביחס למה, ביחס לאיזה הקשר. אלא מה, שאפשר לפרט שכשהם אכלו מעץ הדעת, לפי הסיפור, הבדילו בין טוב לרע, ואז הם התחילו לראות חסרונות, ואז אתה רואה חסרונות, אתה מתבייש, וכשאתה מתבייש, אתה מסתתר. אז הם לקחו לבוש על לבוש. אמרו, בוא ניקח איזה משהו שיסתיר את הלבוש שלנו. אבל מה החיסרון? הבעיה היא שבלבוש עצמו גם יש חיסרון. מה זה לבוש על לבוש על לבוש? זה כאילו כמו, אתה אכלת מעץ הדעת, אתה מבדיל מטוב לרע, ואז אתה רואה שיש לך איזה חיסרון, ואז אתה מגלה, וואי, יש לי איזה חיסרון. כאילו, וידעו כי הרומים הם במובן, נגיד, של, ואז ראו שיש להם חיסרון. אז במקום להגיד, אוקיי, אולי לא נבדיל, אולי כאילו לא נוכל מעץ הדעת ולא יהיה חיסרון, במקום שאומרו לא, בואו עכשיו נתפור עלי תאנה. מה זה עלי תאנה? אז כאילו בואו נחפש משהו שמלא את החיסרון. ואתה ממלא את החיסרון, וזה לא באמת עוזר, כי זה זמני. אתה הבנת מה אני אומר? אני לוקח את הסיפור כמטאפורה למשהו אחר, למטאפורה לגילוי שיש להם חיסרון. במקום לפתור את החיסרון בשורשו, לשאול מי אמר שרומים זה רע, אולי זה לא רע, וכל שאולי, זה מחויב שזה רע, עכשיו רק צריך למצוא את הפתרון. מה הפתרון? עלי תאנה. אבל עלי תאנה זה גם כן לא פתרון. מה, אתה לא ערום? וכמו נגיד משום, גיליתי שאני רעב, ואז לבשתי סוודר. מה הקשר? איך זה פתר לי שאתה רעב? כאילו, אם זה לא טוב, עצם שאתה ערום, כאילו, נגיד אומר, לא טוב שאני ערום. למה לא טוב שאתה ערום? כי, נגיד, כי יש לך חיסרון, אתה לא רוצה להגיד שירו אותו, נניח. אוקיי, אז אם אתה מתלבש, איך זה עזר? אתה נשכת החיסרון. אבל אתה יכול להגיד לא, אבל יש לו חיסרון והוא לא רוצה שיראו את החיסרון. אבל למה הוא לא רוצה שיראו את החיסרון? כלומר, אם יראו את החיסרון, יגידו לי שיש לי חיסרון, אם יגידו לי שיש לי חיסרון, אני אחשוב שיש לי חיסרון, אז אני ארגיש רע. אוקיי, אבל אם אתה יודע שיש לך חיסרון, מה יעזור לך שתסתיר את זה? כי פחות יגידו לך שיש לך חיסרון, אבל אתה יודע שיש לך חיסרון, איך זה פתר את הבעיה? בכל מקרה, על פי הפשט, ביום יום, זה מנהג חברתי לכל דבר ועיננו, המנהג מעבר לזה אין לו שכל, כאילו אין בזה שכל ספציפי. חוץ אולי מטעמי נוחות או דברים כאלה. נגיד קור, חום, נוחות, לא להיפצע, לא להתלכלך, כל מיני דברים כאלה, אבל ברמה היומיומית אין, זה סתם.
מנהג של בני אדם. כמו נגיד שיש לדתיים, נגיד, מנהגים מסוימים. יש גם מנהגים לחילונים. אותו דבר. כמו נגיד שהדתיים אומרים, אנחנו יותר טובים מהגויים. אז אנחנו, טוב, אנחנו לא כמו גויים, אנחנו לא סתם בהמות. גם החילונים יש להם את הגאווה הזאת, אנחנו לא בהמה, אנחנו בני אדם. אנחנו כאילו מתנשאים, זה מבדיל אותנו. כמו נגיד שלבן אדם דתי יש נגיד את המדים של הדתי, כאילו הוא צריך להרגיש שהוא מיוחד, אני לא סתם, אני הולך ברחוב, יש לי מדים של דתי. אז זה דבר גם החילוני, הוא כאילו רוצה להרגיש שהוא לא כלב. אז הוא אומר, אני לובש בגדים, אני כאילו מתנשא מעל הטבע. כך הוא מרגיש ייחודי, הוא מרגיש בעל ערך, נגיד. וזה כמובן, ועכשיו בגלל זה נהיה עוד הרבה סיפורים, כי אתה כבר איזה בגד ללבוש, ואיפה ייצרו את הבגד, ומה המשמעות של הבגד, ואיך הבגד נראה. עכשיו, מה נותן לך הבגד בעוד היבט? הבגד גם נותן לך את ההיבט של המהות והצורה, שהמהות שלך היא אחת, אבל אתה יכול לשים הרבה צורות על המהות, אתה יכול לשים הרבה בגדים על המהות. אתה רוצה לראות ככה, אתה רוצה לראות ככה, אתה רוצה לראות ככה. מה אתה לא מבין? או מה אתה רוצה עוד להבין? לא הבנתי, יש פה שתי שחלים, יש שתי רעיונות, אחד שאומר היבט של התנסות ואחד היבט של הסתרת בושה, הבנתי שתשתם. התחלנו בכיוון של יש חיסרון, מתביישים ממנו רוצים להסתיר אותו. עכשיו אמרתי, חושבים, קודם כל אין חיסרון, חושבים שיש חיסרון. חושבים שיש חיסרון ואז רוצים... רוצים להסתיר אותו. לא, אבל זה גם אמונה, אמרתי לך. כן. אמרתי לך שככה אפשר לפרש את הסיפור. אה. אבל הדבר כשעצמו הוא לא מחויב. מה לא מחויב? טוב ורע. בתרבויות, באותן תרבויות שרגילות... ממש מאוד שני. זה מהיבט של הבושה או מהיבט של ההתנסות או גם וגם? מכל ההיבטים. כמה היבטים יש בזה? אבל אל תשכח שיש דבר כזה שנקרא נודיסטים. יש אפילו כפרים של נודיסטים, זאת אומרת מקום שאנשים שם ערומים. וזה לא מפריע להם בשום צורה שהיא. ולמה לאלה כן ולאלה לא? מי זה אלה כן ואלה לא? בתרבויות שכן מתלבשים. בתרבויות שכן מתלבשים. ביחס לנודיסטים נגיד? כן. כי הנודיסטים הטילו ספק. הנודיסטים קודם כל הטילו ספק במחויב. אמרו, מי אמר שזה מחויב לבוש בגדים? מי החליט את זה? מי אמר שזה מחויב? זה דבר ראשון. ודבר שני, הנודיסטים הם גם כן חוו את הצמצום שבמחויב של הבגד. הם כאילו, יש איזה מחויב, אוקיי, אנחנו חייבים לבוש בגד. בוא נלחם במחויב הזה, ואז בוא נגיד שלא צריך, נטיל ספק, אם אנחנו צריך, לא צריך. עכשיו, אז תגיד, אז למה הם לא מסתובבים בינינו נודיסטים? אם הם לא רוצים לבוש בגדים, למה צריכים ללכת לכפר, שיסתובבו פה? אלא מה? כי יש חוק שאומר שאסור. הבן אדם נודיסט מבחינתו, אם הוא באמת נודיסט, מבחינתו, גם אם הוא בעיר יסתובב ערום, אין לו בעיה עם זה. אלא מה? שיש חוק, חוקקו חוק שאסור. למה חוקקו חוק שאסור? כי אנשים זה כמו דת. תבין, אמרו אסור, אסור לך לעשות מה שאתה רוצה, אסור לך להיות מי שאתה. אתה צריך להיות, להתאים בעצמך לסטנדרטים שלנו. ולמה? מה אחד הסיבות שאסור ללכת ערום ברחוב? כי החברה מפחדת שמישהו ילך ערום, אולי עוד אנשים ירצו. אז יהיה תוהו ובוהו. למה יהיה תוהו ובוהו? כי אז כאילו יפרקו את המסגרות, יפרקו את המחויבים. לכן אמרו, אסור, אם אתה מטיל ספק במערכת, נזרוק אותך לכלא. אבל הבן אדם הנודיסט מעצמו, מבחינתו להסתובב ברחוב ערום, אין לו בעיה לזה. עכשיו, כל הילדים בעולם נולדים נודיסטים. אני רוצה לחזור על המקרה שלי, קודם שאלתי גם. האם אני באמת
האם זה באמת מלמד אותי שזה לא משהו מוטבע באדם? מה? זה לא תהליך בטבע האדם כמו תהליך הגדילה שהוא גודל? לא. יש תהליך גם כן שהמוח... לא שכשאנשים... לא. מגיע למצב תודעה? לא, למה לא? מה ההוכחה שלו? כי זה לא מחויב, זה לא אצל כולם אותו דבר. לאכול, אתה אומר, כולם צריכים לאכול, נניח. אבל בגדים זה משהו שמלמדים אותך. עובדתית, זה משהו שמלמדים אותך. זה לא משהו שאם לא יורים לך, היית חושב עליו לבד. מה הוכחה לכך? תחשוב, אתה מעצמך, היית גדל במדבר, היית מחפש בגדים. לא יודע. תחשוב. חברות. איך אמרת שיש חברות? אתה לבד במדבר, היית מחפש בגדים. אולי הייתי תופר על איתה למה? אז אני אסביר לך, מה ההיגיון? אני אסביר לך, למה אולי אתה צריך בגדים? למה צמחו לי שרות? אבל זה קרה מעצמו. אסביר לך למה היית צריך בגדים. אם נגיד, אתה אומר, אני רוצה לסחוב על עצמי משהו. צריך משהו לסחוב עליו, אז הייתי אומר, אני אקשור לעצמי עם חוט משהו עליי. אז הייתי אומר, אולי לחוט הזה אני אשים אותו יותר נוח, ואז פתאום היה לך קר, היית מנסה להתכסות ממשהו. אז הייתי אומר, טוב, אם אני כבר מתכסה, אז אולי בזה נשים כיס, ואז כבר יהיה חולצה. אז עכשיו החולצה שככה, נשים מכנסיים, מכנסיים כבר נשים חגורה, נשים חגורה מאור כזה, מסוג כזה, אבזם כזה. אתה מבין? אני כרגע מדבר על ההיבט של הבושה. ההיבט של הבושה... בושה ממי, ממי בושה, בושה ממי. בדעת יש את הקטע שבן אדם צריך להתבייש מאלוהים. כאילו שאלוהים לא רואה אותך עם בגדים. כאילו אם אתה עם בגדים הוא לא רואה אותך. אם אתה בלי בגדים אתה צריך להתבייש לה. תהיה בלי בגדים, ככה כאילו אתה מסתתר מאלוהים. אבל זה הפרעה נפשית. זה כמו שאדם הראשון בסיפור מסופר נראה לי שהוא ניסה להסתתר. נכון. הוא אומר, איפה אתה מסתתר? מה אתה מסתתר? אבל בדעת הם עדיין מסתתרים. הם אסור לך להסתובב ערום, כי אתה צריך להתבייש מאלוהים. מה היא פשוט להתבייש מאלוהים? כאילו לא רואה אותי שכאילו בלי בגדים, אתה צריך להתבייש ממנו? מה היא גם בזה? אבל ככה זה עובד. תראה, בגדים זה לא מחויב הישרדותי. הבגד לא נצרך לקיום הגוף. אם לא קר לך, לא חם לך, לא זה ולא זה ולא זה, אתה לא חם בגד. אז מה אתה מנסה להבין? אתה מבין הכל, הבנת הכל עד הסוף. לא. אז מה אתה לא מבין? או מה נראה לך שאתה לא מבין? יש שתי נקודות. שתי נקודות. אוקיי, נקודה ראשונה. הנקודה הראשונה בהיבט של ה... יותר נגיד, אצל בני אדם גם יש הבחנה, נגיד, הבחנה אצל חלק מהתרבויות או חלק מבני אדם, יש הבחנה בין, בין הלבוש באופן כללי ללבוש בהקשר של עברי ימים. יש הבחנה כזאת. שאלה מה, מה המשמעות שלה, ונקודה נוספת. מה עובד לך? מה זה שונה ממה שדיברנו קודם? למה אנשים כביכול מסתירים יותר את איברי המין מאשר את שאר הגוף? נכון, זה השאלה. מה אמרת לך? ממש בדיוק מודה שזו סיבה שדיברנו קודם, כי החליטו שזה אסור. ככה החליטו. אתה לא זוכר את האלה שהחליטו? אתה לא היית שם שהם החליטו? ככה החליטו. והנקודה השנייה זה... אתה הבנת? כן, כן. אז מה לא הבנת? למה שאלת? מה שנייה? למה שאלת? מה השאלה? אתה פשוט לא מאמין שהחליטו? אתה אומר לא, לא, לא יכול להיות שסתם החליטו, כנראה שיש סיבה. לא, אני אגיד לך מה אני חשבתי. תחשוב אחרת. אם נגיד לא הייתה דת בעולם, אנשים היו עם פחות בגדים עליהם.
הדת, בפרט בגלל הסיפור התנכי, גורמת לבן אדם להרגיש רע בלי בגדים. יש אפשר גם להיות ארון, אז לחוות את זה מצד השני. מה? יש אפשרות כאילו להוריד את הבגדים ולבדוק אם הבושה נשארת. אחר מספר כמה פעמים זה פתאום מגלה... בושה ממה? בושה מהחברה, בושה מהאנשים. אז מגלים שאין בושה. לא נכון, לא מחויב שאין בושה. השאלה היא מחויב שתהיה בושה. למה? אם בן אדם יהיה בלי בגדים מספיק זמן הוא לא יתבייש? לא מחויב. אני רוצה לבדוק את זה טוב, אני רואה שזה רק במחשבה שלו. אבל זה נכון לגבי כל דבר. כן, אז למה שאלת? מה שאלת? לא, אני מגיע לך למשל. כי אני למשל חשבתי בזה שיותר מהיבט שבכל זאת אנשים רגילים בהקשה של הנושא המין, יש איזו ענאה מסוימת, נגיד, של אדם, או איזה כוח מסוים, נגיד, או בהיבט של רבייה, או בהיבט של הענאה מינית. שתי ההיבטים, יותר אני אתייחס להיבט של הענאה מינית, בגלל ש, כאילו, אני חשבתי שבגלל ש, כאילו, האדם לא שלם עם הענאה הזאת באמת, הוא מנסה להסתיר את זה. הבנתי מה אתה אומר. אתה אומר שאולי בגלל שאנשים לא שלמים זה שיש להם משיכה מינית, מניח, אז הם מסתירים את זה. אבל איך זה קשור לזה שהם מתלבשים? קשור באופן כללי להסתרה. קשור גם לזה. גם בהיבט של הלבוש וגם בהיבט של הכללי של הזה. וקראתי בזה עיתון או משהו, אני יודע מה מישהו שתגיע מזה. אבל אם אנשים מסתירים את הקטע המיני, את הקטע של המשיכה המינית, אז מה זה, קודם כל את זה אנשים לא מסתירים. עובדתית, הם לא מסתירים. בחברה שלנו אנשים מסתירים את זה שיש להם משיכה מינית. כל הרעיון פה מבוסס על חלק מהמשחק פה זה משיכה מינית. כן, אבל היבטים מסוימים במשיכה מינית כן מסתירים. מתלבשים בגלל זה. מתלבשים בגלל זה. בגלל זה מתלבשים. זאת באמת האמת. לא, גם יש את ההיבט הזה. אני לא הבנתי מה ההיבט, אני לא הבנתי את ההיבט. מה? קודם כל לא הבנתי את ההיבט, דבר שני, גם לא הבנתי למה מלך התחילה שהתביישו שיש לה משיכה מינית. דבר שלישי, מצד האמת, זה הפוך. כי יש לך משיכה מינית גם בגלל שהם מתלבשים. זה בדיוק הפוך. זה לא שהם מתלבשים בגלל שיש משיכה מינית, יש משיכה מינית בגלל שהם מתלבשים. אם לא היו מתלבשים יותר, היו שוכחים שיש דבר כזה להתלבש, אתה... יורד את המשיכה המינית ברמה דרמטית ביותר. נכון. חלק מהסיבה שיש משיכה מינית זה כי מתלבשים. נכון. זה הפוך בכלל. נכון, אבל... אמרת, הם מתלבשים בגלל שיש להם משיכה מינית. יש להם משיכה מינית בגלל שהם מתלבשים. זה בדיוק הפוך. כן, אבל יש שתי... אני חושב... אני חושב... אני די נראה שיש את שתי הנקודות. לא, אני לא הבנתי. אתה תסביר. יש את שתי הנקודות. תגיד ככה, אם לא היו מתלבשים, אז... אני רוצה להסביר. אם לא היו מתלבשים, אז... לא. יש את ההיבט שזה שמתלבשים ומסתירים, זה יוצא כאילו, זה יוצא איזה עניין נוסף. כי הוא מגדיל את ההתעניינות בדבר. במילה כזאת או אחרת. אמת. זה היבט אחד. בהיבט הזה כאילו זה דווקא גורם. ההסתרה דווקא... ואחת הסיבות שמתלבשים, זה גם בשביל שתהיה משיכה מינית דרך אגב. אחד הסיבות שמתלבשים, זה בשביל שתהיה משיכה מינית. כן, יכול להיות. ההיבט השני... רק כדי כך, נגיד שאישה יכולה נגיד לרצות להתפשט, ולהגיד לה לא, אל תתפשטי. למה? רוצה שתהיה משיכה מינית. או הפוך נגיד. הבגד יוצר את המשיכה המינית. כן, כן. למה? כי מה בן אדם רוצה? מה שחסר לו. מה חסר לו? ההפך של מה שיש לו. אם בן אדם לבוש, אז מה חסר? הלא לבוש. זהו. אוטומטית המוח רוצה את מה שאין לו, רוצה את ההפך, רוצה להשלים את עצמו. רגע שמישהו מך מחויב שזה לא, אז מה אתה רוצה את זה? כי זה המשלים שלך, כי שם אתה חווה הכי הרבה צמצום. כי אם מך מחויב שזה לא,
אז מה הכי משפיל אותך? אם אומרים לך, מותר לך לעשות הכל חוץ מדבר אחד, אז מה משפיל אותך? אתה מלך, אז מה שאתה רוצה תעשה? אוקיי, אבל למה זה אסור לי? פה אני עבד. ומה אתה נלחם? בעבד. אתה אומר, אוקיי, אם זה אסור לי, אז זה דווקא אני רוצה, כי פה אני מרגיש עבד. אז אתה רוצה דווקא את מה שאסור לך. הרי הכל פה עובד הפוך. איך נגיד יוצרים לבן אדם שיחה מינית? אומרים לו מגיל קטן, אסור, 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 זה לא בשבילך, זה לא בשבילך, זה אסור, זה לא בשבילך, זה אסור. שתהיה גדול, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור. אומרים לו כל כך הרבה פעמים, אז כל מה שהוא רוצה זה את זה. זהו. אבל אז, בגלל שאמרו לו זה אסור, אז הוא מרגיש שהוא עשה פשע, אז הוא נהנה מזה יותר, אבל מצד שני הוא גם מרגיש שהוא עשה פשע, ואז לילד שלו גם אומר אסור. ואחר זה ממשיך. כן, זה בית אחד. שאני מודע אליו, מודע מסוים את פחות. אבל יש גם את ההיבט השני, מה שדיברנו קודם. מה ההיבט השני שדיברנו קודם? שכן מתבייש עם זה. מי מתבייש עם זה? בני אדם. בני אדם, כן. בני אדם יש להם הרבה תסביכים בראש. בני אדם יש להם הרבה תסביכים בראש. יש בזה עוד שכל בדבר, תקשיב. בעיקרון, יש פה עוד עניין, ש... מה קרה? בגלל שמתלבשים, נוצרה משיכה מינית. עכשיו, למה משיכה מינית? כי אתה רוצה את מה שאין לך. עכשיו, זה גרם לכך שאנשים, או נגיד עוד פעם, בקטע הדתי, לדוגמה, הרבי או הכומר או מי שזה לא יהיה, הוא כאילו מאמין שהוא צריך להתקרב לאלוהים. אוקיי? עכשיו, מה זה אומר להתקרב אלוהים? לרצות בקרבתו של אלוהים. עכשיו, ברגע נגיד שהוא רואה איזה בחורה שלא לבושה בעיניו מספיק טוב, זה כאילו מראה לו, זה חושף את ערוותו. כי זה כאילו מראה שהוא לא באמת רוצה את אלוהים, כי הוא פתאום רוצה את הבחורה. לכן הוא אמר לבחורה, תתלבשי. כאילו, הוא אמר לה, תתלבשי. איך זה התחיל? הוא אמר לה, תתלבשי. ואז בגלל שהוא אמר לה, תתלבשי, הוא התחיל לרצות אותה. ואז בגלל שהוא התחיל לרצות אותה, אז עכשיו הוא מפחד שיגלו שהוא רוצה אותה, אז הוא אומר לה, תתלבשי עוד יותר. עד כדי כך שאפילו יש ספר דתי שכתב, שאם היה אפשר בלי נשים בעולם בכלל, לא היה נשים בעולם. לכן אלוהים הוא רק זכר, נגיד, אתה מבין? לא צריך נשים. בעיקרון. ולמה? כי מפחדים לחשוף את התרמית. כי אם היא לא תתלבש, האישה נגיד, זה בעצם יחשוף שהרב רוצה את האישה ולא את אלוהים. אז לא נעים לו, הוא כאילו מנסה, הרב מנועץ או הכומר או מי שזה, הוא כאילו מנסה לשחק אותה מורה מהעם. הוא אומר, אני לא מתעניין בענייני העולם, אני מתעניין רק באלוהים. זה מה שהוא אומר, כאילו. ואז אומרים לו, ואז פתאום עוברת לו עוד איזה בחורה, אז הוא פתאום שכח את אלוהים. הוא פתאום מסיח את דעתו מאלוהים. אז הוא מתבייש בזה. אז בגלל שהוא מתבייש בזה, אז הוא לא רוצה שיחשפו את זה. אז הוא אומר לה, לא, את כאילו תתלבשי, תתלבשי, תלכי צנוע, תשמרי על כבודך, כל מיני כאלה סיסמאות, בשביל שלא יחשפו את התרמית שלו. אבל כאילו, אם הוא באמת היה מאמין באלוהים, הוא היה דבוק באלוהים, אז מה אכפת לו איך מישהו אחר מתלבש? מה זה עניינו? ואז אומרים לאישה, תפקידך לא להחטיא את הבעל, כאילו לא לחשוף את השקר שלו, עד היא עכשיו מסתתרת עוד יותר. ככה זה ממשיך. דבר, מה? רגע.
ההיבט שאומר, ההיבט שאומר ש... בגלל שאנשים... יש גם את ההיבט שאנשים מתביישים בחיסרון של, של, של המיניות, של הנאה המינית. חיסרון שלי, אתה יודע את זה גם כן? קודם כל זה בעיה. מה? קודם כל זה בעיה, ההסבר הזה. למה? כי הנאה המינית נוצרה בעיקר בגלל הבגדים. אז להגיד שמתביישים בזה, שבגלל זה הם מתלבשים, זה הפוך. אתה יכול להגיד, תראה, אחרי שכבר החליטו שמתלבשים, עכשיו יש עוד סיבה למה מתלבשים, זה כן. אחרי שכבר החליטו שמתלבשים, אז ממילא נוצרו דברים כאלה ואחרים, אז אתה פעם אומר, טוב, אז אני חייב להתלבש. אבל אם לא היו צריכים להתלבש, לא היו צריכים להתלבש בגלל בושה ממשיכה מינית. אחת הסיבות של בושה ממשיכה מינית זה בגלל שהם אמרו שהם צריכים להתלבש. ואמרו שאתה מתלבש כי? כי ככה החליטו, ככה אלוהים אמר, ככה כתוב בתנ"ך. דרך אגב, מאוד יכול להיות שהסיפור התנ"כי על, על אדם וחווה הוא סופר כדי להסביר לעם למה צריך להתלבש. גם זה יכול להיות בעיקרון. כאילו רצו לחזק בקטע התרבותי את הלמה צריך להתלבש, אז אני אגיד לכם, זה לא סתם. כאילו אתם יודעים מה המקור לכך שמתלבשים? אדם וחווה לבוא מגן עדן, ואז הם אכלו מהתפוח, ואז זה, ואז זה, ואז הם התלבשו, ולכן אנחנו צריכים להתלבש. נניח. עכשיו, אז אתה תשאל שאלה אחרת, אז מי היה הראשון שהתלבש? ולמה הוא התלבש? נכון? כן. אז מה השכל שבדבר? אוקיי, אז מי היה הראשון? נניח שהיו אנשים בלי זה, אז מי היה הראשון שהתלבש? אז לצורך העניין, זה כמו לשאול כל דבר, מי הראשון שהחליט שעדיף לחיות ולא למות? נניח, מי הראשון שהחליט שעדיף ככה ולא ככה? קודם כל, ברמת העיקרון, זה כמו כל שאלה, מי הראשון שהחליט שעדיף משהו? אבל אפשר לשאול שאלה אחרת, אפשר לשאול, אם באמת נגיד בן אדם עכשיו היה גדל במדבר, נולד במדבר, האם באמת הוא היה מתלבש? אז יש כמה סיבות מה יכולות לגרום לו להתלבש. קודם כל, קור וחום. דבר שני, ברמה הפונקציונלית, אם הוא היה צריך בגדים, כדי לסחוב עליו משהו, כדי לא להיפצע, נגיד שהוא סוחב משהו והוא לא רוצה להיפצע, הוא שם בד בינו לבין מה שהוא סוחב. אתה מבין מה אני אומר? לדוגמה, כמשל, נגיד שהוא רוצה לסחוב עליו עץ, הוא לא רוצה שהעץ ישפשף לו את הגוף, אז הוא שם בד. אז הוא אומר, אני רוצה שהבד יהיה נוח עליי, אז בוא נתפור את זה לצורה מסוימת. אתה מבין? ברמה הפונקציונלית. ועוד סיבה יכולה להיות שהוא רוצה להתלבש, אם נגיד הוא יחשוב שהוא לא נראה מספיק טוב. נגיד. כך הוא יחשוב. כמו שהוא חושב שיש חסרונות באופן כללי במציאות, הוא יחשוב אוקיי שהוא לא נראה מספיק טוב. לדוגמה, נניח נגיד יכול להיות שהוא יסתובב, אז נגיד הוא יראה מולו פיל, נניח. אוקיי, ואז נגיד הוא יראה שהפיל יש לו אור מסוים. אז הוא יגיד, גם אני רוצה אור כזה. אוקיי, אבל אין לי אור כזה. טוב, אז אני אעשה בגד שאני אראה כמו פיל. נגיד, אתה מבין? ואז על זה עכשיו מתחיל להתפתח הסיפור. בוא נגיד לדוגמה, אפשר להגיד שהבגדים התחילו נגיד בקטע של הסוואה. נגיד הוא רצה להסתתר ממשהו כדי לשרוד. כאילו השאלה היא, ברמה האבולוציונית, במרכאות, ברמה ההישרדותית, איך התחילו הבגדים? כאילו איזה היגיון יש בבגדים ברמה ההישרדותית? בהנחה שבאמת המטרה היא הישרדותית, אבל מה ההיגיון שיש בבגדים? אז אני מסביר, אז יכול להיות כאן, אז יכול להיות שהתחילו מסיבות כאלה, ואז כאילו על זה עכשיו הוסיפו פירושים וסיפורים ועניינים. ואז נוצר איזה משחק, ואז אחר שנוצר משחק, נגיד דוגמה, תכן דוגמה. נגיד שהתלבשו מסיבה מסוימת, שזה דרך אגב הסבר די הגיוני. נגיד שהתלבשו מסיבות רגילות, טבעיות, סרבנטיות? כן, כן, כן. ואז ממילא נוצר המתח המיני, מאחר שהתלבשו, עכשיו מה ההבדל בין הגבר לאישה? רק עניין המיני. אז ממילא עכשיו אמרו, אוקיי, אז נוצר לנו איזה משחק, איזה עניין, ואז אמרו, טוב, רגע, ויש פה עוד שכל בדבר, יש פה עוד שכל,
יש פה עוד שכל. שהרבה פעמים שבן אדם עושה משהו, הוא כבר שוכח למה הוא עשה את זה מלכתחילה, ואז הוא כבר חושב שזה המחויב. אז יכול להיות נגיד לדוגמה שהתלבשו מסיבה מסוימת, ואז שכחו למה התחילו להתלבש, אז חשבו שהם מתלבשים כדי להסתתר, ואז נוצרה בושה. התלבשו, אתן לך דוגמה, התלבשו מסיבות כאלה ואחרות, רגילות. עכשיו מה שקרה זה שכמו הרבה דברים שבן אדם עושה, והוא שוכח למה הוא עושה אותם, זה הופך למחויב. אז כבר נכנס למוח, אוקיי, זה צריך להתלבש. צריך להתלבש, צריך להתלבש, צריך להתלבש. אז אמרו, טוב, מה הדבר הבסיסי ביותר שבגד נותן? הסתרה. אז אמרו, אוקיי, אז אולי נגיד שהסיבה שאנחנו מתלבשים זה בגלל ההסתרה. אז אמרו, אוקיי, אם אנחנו מסתתרים, ומה אנחנו מסתתרים? אוקיי, אז כנראה שמה שאנחנו בלי בגדים זה לא טוב. ומזה נוצר הבושה. נסביר עוד פעם. מה הדבר ברמה ההישרדותית, מה בגדים נותנים? בגדים נותנים את זה ואת זה ואת זה, מה שדיברנו כבר. עכשיו, זה מה נותנים ברמה ההישרדותית, הפונקציונלית, אלא מה? שאם תשאל את עצמך, אבל מה המחויב שבגדים נותנים? כאילו, נגיד, אם תשים בגד, זה יכול לעזור לך בזה, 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 אבל מה בגד בטוח נותן לך? בגד בטוח נותן לך הסתרה. כאילו, לא משנה איזה בגד תשים, איפה תשים אותו, מתי תשים אותו, יש דבר אחד שהוא תמיד ייתן לך. מה הוא ייתן לך? שהוא יסתיר אותך. זה המחויב של מה שהוא נותן. לא מה שהוא אמור, לא מה שאתה רוצה שהוא ייתן, אלא מה שהוא נותן בפועל. מה שיכול להיות שהתלבשו, התלבשו, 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 הרבה זמן, מסיבות רגילות, אבל אז, נגיד, אם התלבשו למען מטרה מסוימת, נגיד, אתה עובד כדי שיהיה לך כסף, כדי שתוכל לקנות במשהו, כדי שתוכל למלא את הרצון שלך, כדי שיהיה לך טוב. עכשיו, אם היו מלמדים ילד, אתה צריך לעבוד כדי שיהיה לך כסף, כדי שיוכל לקנות משהו, כדי שיהיה לך טוב. אז יכול להיות שהוא עובד פחות נגיד, או היה אומר, אוקיי, אז אני יכול לעשות לעצמי טוב בדרכים אחרות. אבל אז הכסף, נגיד, הפך למחויב. אז הוא אומר, אוקיי, כנראה שאני עובד בשביל שיהיה לי כסף. כי כאילו הדבר היחיד שכסף תמיד נותן לך, שיש לך אותו, זה שיש לך אותו. אז אמרו, אוקיי, כנראה למה צריך בגדים? בשביל שיהיה בגדים. מה בגד נותן? מה הוא תמיד נותן? הסתרה. אני אסביר לך את זה בעוד כיוון. דוגמה. נגיד שהאימא אומרת לילד שלה תתלבש. מסיבות שהוא לא יתקרר, שלא זה שלא שם. היא אומרת לו כל בוקר תתלבש, תתלבש לילד, והיא לא הסבירו לו למה. אז יום אחד הילד קם, ואין אימא נגיד לידו, ונגיד שהיא הרגילה אותו שהוא תמיד צריך להתלבש, אם רק כדי שהוא לא בחורף יתקרר, בוא נרגיל אותו שהוא תמיד צריך להתלבש, כדי שהוא לא יתקרר ולא ייפצע ולא זה ולא זה, בוא נרגיל אותו שהוא צריך להתלבש. הוא אומר לו תתלבש, תתלבש, צריך להתלבש, זהו ככה, צריך להתלבש. ואז יום אחד הילד נגיד יהיה עם עצמו, והוא עושה, אם לא אומרים לו שצריך להתלבש, אולי מתלבש, כי אין לו שום צורך בזה. אז הוא אומר לעצמו, רגע, למה אם הוא עלי להתלבש? מה זה נותן? אוקיי, עכשיו אתה יכול להגיד, אוקיי, זה לא נותן כלום. אולי לא נתלבש, אתה אגיד, לא, לא יכול להיות, אמא שלי נאורה, כנראה שהיא חכמה, כי אם אני אגיד שהיא טיפשה, אז היא לא אוהבת אותי, אין לה אין ערך, אין לה ערך וכו' וכו'. אז בוא נגיד שהיא חכמה. אם היא חכמה, אמרה לי להתלבש, כנראה שאני אתלבש כי אני צריך להסתתר. אם אני צריך להסתתר, כנראה שאני לא בסדר בלי בגדים. אני לא בסדר בלי בגדים, ועכשיו זה כבר נהיה מחויב שצריך להתלבש בשביל שאני לא בסדר בלי בגדים. עכשיו, דבר נוסף שיכול, הבנת? דבר נוסף שיכול להיות, לדוגמה, נגיד שאמא אמרה לילד שלה תתלבש, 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 והיא רצתה שהוא יתלבש בשביל להישרדותי, אבל היא אמרה, במקום שאני אסביר לו את זה, ואם תקשיב, אתה בחורף ככה, ובקיץ ככה, וזה ככה, אמרה, תקשיב, אתה צריך להתלבש כדי שלא יראו אותך. זה כאילו שהוא יכול להבין. עכשיו, הוא לא מטיל ספק מה אכפת לי שיראו אותי, כי הוא לא שואל שאלות, הוא לא רוצה למרוד במלכות, אבל הוא מתלבש, אבל אמרו, בוא נסביר לו הסבר שיחייב אותו תמיד להתלבש. כדי שהוא לא יתחיל לבדוק, בוא נגיד לו משהו שיחרץ אותו תמיד להתלבש. אז הוא האמין, אמר, אוקיי, אז כנראה צריך להתלבש בשביל זה. זה לדוגמה איך יכול להיות שהתחילו להתלבש. איך דבר גורר דבר. בעיקרון, כל רצון שהוא מחויב, הוא נוצר מרצון אפשרי. אתה רוצה משהו, כי ככה בא לך, נגיד באופן אקראי נניח, ואז אתה עושה אותו פעם עוד פעם עוד פעם, ואז אתה שוכח שרצית אותו סתם, ואז אתה אומר, טוב, עכשיו אני חייב לעשות אותו, ואז אתה מחפש סיבה למה אתה חייב לעשות אותו, אחר כך זה כבר נהיה מחויב, ואז אתה בונה רצון בשביל הרצון, וכולי וכולי וכולי. אז
בדרך כלל שאני מנסה לחקור, אני מגיע כאילו תמיד ל... אני לא יודע למה בחרתי בהתחלה, תמיד לזה. כן, אבל אם אתה חוקר עוד קצת, אז אתה אומר שאתה באמת לא חייב לבחור בזה. לא רק אני באמת לא חייב, זה באמת לא משנה. מה עדיין לא ברור לך? יש משהו פה שלא ברור לך. רגע, אני רוצה לראות, אני הבנתי, מה שאתה אומר. זאת אומרת, יכול להיות, שהייתה סיבה הישרדותית כזאת או אחרת שאימצה את ה... והצליחה אותה להתלבש. נכון. ואחרי זה, מזה התפתחו כל מיני התייחסויות נוספות ללוות ללימוש ומשמעותיו השונים. אמת, אמת, אמרת נכון. עכשיו, בבית מסוים, במטאפורה, גם אלוהים מתלבש. הוא מתלבש במובן שהוא כאילו בלי גוף הדמות הגוף, הוא מתלבש במובן שהוא מופיע דרך הלבושים של המציאות. אבל הלבושים לא מחויבים, רק אפשריים. כי ברמה הלוגית, כביכול, המציאות חייבת להיות קיימת. אבל הצורה שהיא קיימת, שזה הלבושים שלה, לא חייבים להיות קיימים. איך? אני באתי להגיד בדימוי, שאפשר להגיד שבגדים, כאילו גם לאלוהים יש בגדים. כאילו הוא, אין לו... אני בהתחלה רציתי להגיד, ואלוהים לא מתלבש. למה הוא לא מתלבש? כי אין לו גוף. אתה יודע שהוא כן מתלבש. כי הוא מתלבש דרך המציאות. זה הלבוש שלו, זה הבגן. אבל הלבוש הוא אפשרי ולא מחויב. יש בסיפור פה, בסיפורי מעשיות, יש ציטוט על הבעל תפילה, שרבי נחמן אומר על הבעל תפילה, ועל בגדים לא היה מקפיד כלל. כאילו כל מה שקשור לבגדים הוא לא המקפיד. מה השכל שבדבר? לא משנה לו החיצוני. תבוא ככה, תבוא ככה, לא משנה. וכתוב שאם הוא היה חושב מישהו שצריך להתלבש בצורה מסוימת, הוא היה מלביש אותו בצורה מסוימת. כאילו זה מה שאתה מאמין, בסדר, אבל זה לא משנה. תתמקד בעיקר, לא משנה לי הבגדים. על בגדים לא היה מקפיד כלל. אבל מצד שני, במקומות אחרים אגב, מה מאוד מקפיד על בגדים. אתה צודק, זה מראה שיש סתירה באמת. כנראה שאנחנו לא מבינים את עומק דעתו. כל מי שיש לו בגדיו, חייב איתה. נכון, ורבי נחמן הקפיד בזה, נכון. הוא לא רק ציטט את זה, הוא עוצמר את זה מעצמו. כן, נכון. כן, נכון. נתתי לך את התשובה עכשיו, מה כן כן נכון? לא, לא בגלל המאמר, אני... הוא רק ציטט ציטוט. כן, נכון, נכון. הוא לא אמר את זה כדעש. כן. ומצד שני, הוא הסביר את זה, פירש את זה. השאלה, מה אתה מגדיר בגדים? רבי נחמן מסביר שכשבן אדם, רוצים נגיד לחטוף אותו, רוצים לבריח אותו מהארץ, מבישים אותו בבגדים אחרים שלא יזהו אותו. נגיד שמישהו רוצה לחסל אותך, אתה לא רוצה שיתפסו אותך, אז מלבישים אותך בבגדים מסוים. נגיד, בין לדן לדוגמה, הוא היה הולך עם כובע מאוד רחב. כובע של קברי כזה רחב, למה? כדי שהלוויינים השמיים שלו יצלמו אותו. כן, כן, שים לב, אה? שמזהו אותו. נכון, ככה הוא שם כובע רחב כדי שמהשמיים הלוויין שלו יתפסו את הפנים שלו. עכשיו, מה רבי נחמן הסביר? רבי נחמן אומר, כשבן אדם... רוצים להבריח אותו, מחליפים לו את הבגדים, ואז הוא אומר, גם אתה, אם אתה מסתבך עם המציאות, אתה צריך להתחיל להחליף את הבגדים שלך. מה זה הבגדים? הוא אומר, הבגדים זה המקיפים. מה זה מקיפים? השכל שמקיף אותך. אם יש לך בעיה, אתה צריך להחליף את הבגדים. להחליף את השכלים שמקיפים אותך. זו צורת הסתכלות שלך על המציאות. יש כאילו תעני, שזה הגוף, ויש את הבגדים. הבגדים זה הצורת הסתכלות על המציאות. והבגדים מחליטים מה יהיה איתך. אם אתה מסתכל על המציאות ככה, זה בגדים טובים. מסתכל ככה, בגדים אחרים. ואסור שיהיה לך לבגדים רבב. מה זאת אומרת? אסור שהצורת ההסתכלות שלך שיהיה לה רבב. מה זה בגדים? בגדים זה לבושים. אסור שהלבושים, שזה הצורות, שיהיה בהם רבב.
שבר חיסרון, אתה צריך שהצורות יהיו מושלמות. זאת אומרת שבצורות תראה את השלמות. טוב, אתה סבור לך העניין הקודם? יש פה כאילו, רגע, יש פה מחויב ראשון של ההישרדות, זה מחויב ראשון, מחויב, שנתפס כמחויב. אם אתה מרגיש את זה, אם אתה צריך, ברמה ההישרדותית, אז כן. זה אחד, ואחר כך מזה... אם היית עכשיו, אם היה נחרב כדור הארץ, אם היה נחרב כדור הארץ, היה קורה אסון, בסדר? והבן אדם היחיד האחרון שהיה נשאר בכדור הארץ זה אתה. היית מתלבש? אז נניח שכן, יום ראשון כן, יום שני כן, יום שני, אחר כך לא. בשביל מה? לפי הנוחות ההישרדותית נראה לי. נכון, אבל לא היית חושב שזה מחויב, כאילו מה התכלית שבדבר, מה המטרה? לפי מה שנוח לך היית עושה. נכון. כאילו להימנע מכאב, להימנע מפה, משם. רגע, מה שרציתי לחדד, אפשר לחדד, את ההבחנה בין הסיבה ההישרדותית לסיבה החברתית, המוסרית. את ההבחנה? מה זאת אומרת? כאילו מה? יש את הסיבה, את הלבושים מצד הסיבה ההישרדותית, ויש את הלבושים מצד... הסתרה. מצד הסתרה של הבריות, חלק מהבריות. אבל הסיבה של ההישרדותית... שתי הסיבות כאילו. שההישרדותי זה כאילו סיבה יותר מחויבת. להגיד אני מתבייש זה סיבה יותר אפשרית, כי מתבייש זה משהו רעיוני, זה לא משהו ממשי. זה יותר סובייקטיבי כאילו? יש איסורים בגוף ואיסורים מחוץ לגוף. להגיד אני מתלבש בשביל למנוע איסורים בגוף, זה הגיוני. להגיד אני מתלבש בשביל למנוע איסורים מחוץ לגוף, שתחשבו עליי, שתגידו לי, זה פחות הגיוני. אבל יש בזה עוד שכל, יש פה עוד שכל. אם לדוגמה נגיד, אתן לך דוגמה, נגיד שבן אדם רוצה לחיות. איך זה שבן אדם רוצה לחיות, זה גרם לו להתלבש. מה ההיגיון? אז תסביר לך, נגיד שהוא רוצה לחיות. ואז הוא הלך ליער, לקטוף תפוחים, בסדר? משהו. ואז הוא צריך לטפס על העץ. שבו שם כמה אנשים. נגיד שהם בלי בגדים, כמה אנשים. ואחד טיפס על העץ, עכשיו מי צריך לטפס ראשון לעץ? למעלה, מי שהיה הכי חזק. אז אני מגיד שזה שהיה הכי חזק היה נראה בצורה מסוימת. אז מה שקרה, שבגלל שכאילו כולם רצו לחיות, וזה שהיה יותר חזק והיה נראה בצורה מסוימת, היה מצליח לטפס על העץ יותר, אז כולם רצו להיות כמו. כי אמרו, אוקיי, אם אנחנו רוצים לחיות, והוא מצליח לטפס על העץ יותר מהר, הוא מצליח להשיג יותר מהמזון, רוצים להיות כמו. אז זה גרם להם לחשוב שהם צריכים גם להיראות כמו. אם צריכים לראות כמוהו, זאת אומרת שהם נראים לא מספיק טוב, נראים לא מספיק טוב, צריכים להתלבש. לדוגמה. עכשיו, אבל במהות, שתי הסיבות הן בעצם אותה סיבה, לא? זאת אומרת, במהות של הדבר, שתי הסיבות הן בעצם אותה סיבה. בלי להבין מה אמרת, בעיקרון זה נכון. במהות, כל הסיבות זה אותה סיבה. זה לא משנה מה התכוונת בשאלה, במהות זה אותו סיבה. כן, אבל אתה יכול להסביר את זה. לא משנה, לא מבין את המהלך בין ההישרדות, איך זה הפך להיות מחויב של הסתרה. עדיין לא מקולד את המעבר הזה, לדעתי. לא, אתה נקודה לא מתחיל את הנקודה. איזה נקודה? מה שעכשיו הבאתי. לא הבנתי מה שאלת. לא, אני אומר, אנחנו אפשר לומר גם על זה ש... סתם אני אתן שכל, אני אגיד שאני אומר למישהו, לא הבנתי מה שאלת. מה השכל שבא לדבר? למה הוא לא הבנתי מה שאלת? אני יכול להגיד לו, שאלת שאלה לא נכונה. למה הוא אומר, לא הבנתי מה שאלת? כשמישהו שואל שאלה, אז כשאני אומר, לא הבנתי מה ששאלת, זה כאילו להגיד לו, תקשיב, אני הטיפש, לא הבנתי אתה החכם, אתה, תסביר. למה כאילו להגיד, תקשיב, שאלת שאלה מטופשת, שאלה מטומטמת נגיד, אז הוא ייפגע. אז מה, הוא אומר, לא, תראה, אתה צודק, נכון, זה שאלה חכמה, רק אני לא הבנתי את השאלה שלך. עכשיו תסביר את השאלה. אבל יכול להיות שאין שאלה ואין תשובה, וזה סתם בלבול מוח אחד גדול. אלא מה, אתה רוצה להגיד לבן אדם, אתה מבלבל את המוח. זאת אומרת, לא הבנתי מה שאלת. כאילו,
סליחה, אם הוא לא הבין, כנראה שהשאלה הייתה נכונה, אבל אם הוא לא הבין, אולי יש לי כוח, אז אני אסביר לו, אז אני חכם, הוא לא הבין, הוא טיפש, אני חכם. ואז זה נותן למנה מוטיבציה להבין את השאלה של עצמו. אז הוא מגלה שגם הוא לא מבין את השאלה. אם אתה תחקור מספיק טוב את השאלה, גם אתה לא תבין את השאלה. כל שאלה. רגע, אז מה היה השכל אחד של הבושה למשל? למה אתה תפסו את זה, מתייחסו לזה כמביש? איזה שכל אני הסברתי הרבה סיבות, מה זאת אומרת למה? נגיד ההיבט של... בקשה של דת או בקשה של הנאה, כל הקשרים האלה. נו. איך נוצרה בושה? מה ההגדרה של בושה? בושה זה אני חושב שטוב זה משהו מסוים, ואני חושב שאין לי את הטוב הזה, ואז אני רוצה שיחשבו שיש לי את הטוב הזה. זה נקרא בושה. מה זה בושה? אתה לא רוצה שיראו שיש לך חיסרון.